אתה רוצה לאכול? הם לא רעבים. לא, בטח שלא, הזפק שלהם מלא. הנה, זה הזפק. הם רעבים. מה זה הרשת הזאת למטה? זה הזפק פה. אתה רואה, זה מלא. זה מלא, רואים שזה מלא. מה אתה רוצה לאכול? תראה, זה יש לו אור פנים אדום. אתה רואה? רגע, הוא פתח, תראה איך הוא פתח. מה אתה רוצה? פתח בגדול. אתה רוצה לאכול? עושה עוד מעט. הרשת הזאת למטה... לא נכון. הוא לא יכול להיעדר מהבית יותר מ5 שעות. הרשת הזאת זה בשביל שלא יישארו להם הרגליים פתוחות מדי. כולם עליי. אבי, לילדים לא היית קם כל 5 שעות. לא, בטח שלא, גם לא עשיתי להם מטרנה אף פעם. מי בן, מי בת? לא יודעים. בגיל כזה, אצל הציפורים האלה, אי אפשר לדעת. לא, עכשיו הם בזה. עכשיו הם הולכים לגנון, כן. יאללה, נחזיר אותם. תראה איזה צבע.